האדמו"ר הקדוש, הרבי מפייסצנה, היה אדמו"ר בין הגדולים ב100-200 שנים האחרונות. כשהוא היה תינוק קטן, בן 5-6 ימים, אביו שם לו כיפה על הראש. תביא יראת שמיים. אז כשהוא היה ילד תינוק קטן בעריסה, לפעמים התינוק זז והכיפה נופלת. אז אביו אמר לו, שהוא בן כמה ימים, בני, כבודו הולך להיות צדיק יסוד עולם. איך ככה כיפה נופלת לך מהראש? לא מתאים לכבודו, יש לך יראת שמיים. ככה היה אומר לו מגיל קטן. עכשיו, וכי התינוק הוא מבין, אלא הוא רצה להחדיר בבית, בקירות, את הגדלות של הילד, כמה שאתה גדול, כמה שאתה נפלא, כמה שאתה צדיק, עוד להחדיר את זה שילד קטן. ככה הורה, אבא, אמא, אנחנו צריכים להחדיר בילדים שלנו כמה הם צדיקים, כמה הם קדושים, כמה הם טהורים, כבר מגיל 0, להחדיר בהם את היסוד הזה. אתם צדיקים, לא מתאים לכם, אתם קדושים ואתם טהורים. וכך גדל הרבי מפייסצנה ונהיה אחד מגדולי האדמו"רים עם תורות נפלאות מאוד, בזכות אביו הקדוש שטמן לו את זה עוד שהוא היה בעריסה. חזק וברוך.